זה בית החולים סורוקה, שנפגע מפגיעת טיל איראני. קירות הרוסים, חלונות מנופצים, חדרים ומחלקות סגורות. החל מה-7 באוקטובר, סורוקה הפך להיות מרכז קריטי עוד יותר. טיפלו כאן במעל 4,000 פצועים, לפעמים תחת אש. וכעת, המרכז הגדול של הדרום ממתין לתקציב מהממשלה לשיקום. עוצמת ההדף השפיעה גם על אזורים אחרים ברחבי בית החולים. 2 בניינים סמוכים פונו ונותרו ברובם לא כשרים לשימוש. חצי מהמיטות אשפוז נאלצו לפנות. זו פגיעה קשה ביכולת של המרכז להעניק טיפול לתושבי הנגב, ובכך פגיעה ישירה באוכלוסיות החלשות ביותר. בחלוף 3 חודשים, ההרס הרב כאן עדיין. אני מודה למלי ממן, סגנית מנהלת החיות, שליוותה אותי בסיור ומחזקת את ידי כל צוות הרפואי של סורוקה. לא נשתוק עד שבית החולים סורוקה ייבנה מחדש, עד שכל מחלקה תיפתח ועד שהמרכז הרפואי של הדרום יחזור לפעול במלוא העוצמה כפי שהיה וכפי שמגיע לו.